היושב-ראש, ואנחנו עדיין ניבחן ביכולת שלנו לסכל את הגרעין. זה לא סוד, זה פורסם. יש מרכיב מסוים בתוכנית הגרעין שלהם שנפגע בתקיפה הזאת. לצאת מיד. חברת הכנסת, קריאה ראשונה. חברת הכנסת פרידמן, קריאה שנייה. חברת הכנסת פרידמן, קריאה שלישית. דוידסון, קריאה ראשונה. חברת הכנסת פרידמן, קריאה שלישית, נא לצאת. חבר הכנסת דוידסון, קריאה שנייה. חבר הכנסת דוידסון, קריאה שלישית. אתם לא מנהלים את המליאה, תודה רבה. חברת הכנסת לזימי, קריאה שלישית, נא לצאת. חברת הכנסת לזימי, נא לצאת. חברי הכנסת, לא להפריע. חברת הכנסת מירב בן ארי, לא להפריע. שתי מילים שעומדות בבסיס המאבק שלנו באויבינו עבורם. חבר הכנסת נאור שירי, קריאה שנייה. חברת הכנסת שלי טל מירון, קריאה שנייה. חבר הכנסת בליאק, קריאה שנייה. המאמצים להשבת בוודאי תרצו לשמוע את ראש האופוזיציה, אבל זה לא יקרה אם תצאו. המאמצים להשבת חטופינו לא נפסקים לרגע. החמאס, ואומר היועץ לביטחון לאומי ג'ייק סאליבן רק לפני שבוע, לילות כימים כדי להשיב את החטופים כולם בלי יוצא מן הכלל, ועד היום בוא נרחיק אותם עוד טיפה מהספסל הראשון לעוד ספסל, נלך לעמוד השני.